האם הרב עובדיה יוסף זצ"ל והרב מרדכי אליהו זצ"ל למדו וידעו אמונה, אגדה וקבלה? ודאי, זה חלק מהתורה. אבל תמיד השאלה היא כמה? אפשר ללמוד מעט, אפשר ללמוד הרבה. יש תלמידי חכמים שמתרכזים בזה, יש שמתרכזים בדבר אחר. כמו שסיפרתי, שבא הרב מאנגליה, כשהייתי בקיבוץ, ומאוד התפעל בידיעות שלי בהלכות שמיטה. ודאי, באנגליה אין שמיטה, אז הוא לא ידע כלום. אני קניתי חוברת ב-10 לירות, ידעתי פי אלף ממנו, כי הייתי צריך את ההלכות האלו. אז יכול להיות רב יותר גדול באמונה, פחות. אגדה, פחות. קבלה, פחות. יום אחד, מישהו שאל אותי בשיעור, האם החזון איש היה גדול בענייני אמונה? אמרתי לא, גדלותו מתחום אחר. יצאתי מהשיעור, דחפו אותי אל אדם חרדי שרצה לדבר איתי. הוא רוצה לשאול אותך שאלה. מלכודת. הוא אומר לי, אתה אמרת שהחזון איש לא היה גדול בענייני אמונה? כן. אבל אתה מודה שאתה מתחרם גדול? כן. אז איך זה יכול להיות שהוא לא היה גדול באמונה? אמרתי, אני לא יודע, עובדה. קראתי את הדברים שלו, קראתי דברים של אחרים, קראתי של ראשונים, של אחרונים, אז אני יכול להשוות. גם אם אני לא רופא, אני יכול להשוות בין רופאים. רופאי שיניים, אני יכול. גם אם אני לא מכונאי רכב, אני יכול להשוות. מי מתקן את זה? הוא אומר, אמרתי, עובדה, הוא אומר, תראה. לגבי הסטייפלר, אני מודה שהוא לא גדול בענייני אמונה. אמרתי לו, איך אתה יודע? כי הוא הרב שלי. אמרתי לו, אבל אתה מודה שהוא תלמיד חכם גדול? אמר, כן. אז איך אתה מעז לומר על תלמיד חכם גדול שהוא לא גדול בענייני אמונה? הוא אמר לי, עובדה. אמרתי לו, 1-0. עובדה. אז אנחנו רואים שיש מדרגות. יש מדרגות בכוח הפסיקה, יש מדרגות בכוח החידוש. אתה רוצה להשוות את החידושים בגמרא של הרב פיינשטיין, חידושים בפסיקה, לחידושים של הרב עובדיה יוסף? ודאי לא. רב עובדיה יוסף יש לו כוח בדבר אחר, והרב פיינשטיין זה חידושים מבריקים בלימוד הגמרות. אז זה בטוח שלמדו אמונה, זה ברור שלמדו אגדה, זה ברור שלמדו קבלה, אבל השאלה כמה ומתי? קבלה יכול להיות שאדם למד והוא מסתיר, אבל זה לא הולך ככה. כי מי שלומד קבלה, גם כשהוא מדבר דברים שהם לא קבלה, הדבר מורגש. מורגש העומק העצום של דבריו. אפשר לקבל אורות הקודש כערך א', זה מורגש. הוא מדבר רגיל, פשוט, וכולו. הנה הגיע, תודה רבה. עכשיו צריך לגלות איפה זה בפנים. אבל זה לא אומר, הוא מדבר בצורה פשוטה, אבל מרגישים שהדבר הפשוטים שלו הם יונקים מסודות עליונים. הוא אומר משל על זה. הוא
אומר שאור הרזים אינו מיועד להתגלות. אור הרזים זה בשביל יחידי יחידים. אבל מי שיש בו רזי תורה, זה ניכר בכל דיבור, בכל מעשה, בכל תנועה. הרב מרדכי עטיה, שהיה תלמיד חכם גדול, והוא הוציא לאור, הנה מצאתי, עמוד בבב, פעולת הידיעות הסודיות, הידיעות הסודיות היותר עליונות אין מגמתן להתפשט בעולם בהתפשטות כמותית, שידעו מהם רבים. כי זהו דבר שאי אפשר, ואם ידעו רבים מסגנונם, החיצון לא ידעו כלום בתוכנן הפנימי, והיא הדבר מזיק יותר ממה שהוא מועיל. אמנם הן צריכות לחדור לכל אלה שבהם נמצאת סגולה עליונה של הסתכלות גבוהה. ואלה היחידים בגובהם הרוחני מרוממים מהם את העולם משפלותם על ידי מציאותם לבד, לא על ידי השפעתם הניכרת. את הרזים הפנימיים אינם מגלים ולא יוכלו לגלות. אבל מה שהאורה הגדולה גורמת בעצם בכל כוחה, בהתפשטות ניצוציה גם על כל מה שהוא מגולה, על מבט כל העין, על כל שיחה ותנועה, על מהות הרצון, על מהות החיים, הכל פועל, מעודד, מחזק ומקדש את הכל. אמרתי הרב מרדכי עטיה, הוא הוציא פרדס רימונים וכתב הקדמה ארוכה. ואמר שמי שלומד רזי תורה, לא ייתכן שלא יעלה לארץ, זה לא ייתכן. מי שלא לומד רזי תורה, יש לו הסברים, תירוצים, עניינים, מגילות שלמות. אבל מי שלמד רזי תורה, השאלה לא מתחילה, אין שאלה בכלל. הוא תופס את קדושת ארץ ישראל, כמה היא נוראה ואיומה. וגם אין לו שאלות, עם ישראל, סגולת ישראל, כן, לא, זה ברור לו. זה מושגים רזיים, פנימיים, נשמתיים, סגולת ישראל. אז אין לו שאלות. אז אתה יכול להכיר, וכולו. פעם מישהו, הרב יהודה ליאון אשכנזי, אמר שאנשים שלא למדו נסתר, שלא הבינו נסתר, צררו מאוד את הרב קוק. לא אמרתי שלא למדו, שלא הבינו. אפשר ללמוד ולא להבין מה שכתוב שם. כל ספר אורות ראו מקורות בסוף. זה מאריזל. בספר לשלושה באלול, מובא בשם הרב קוק, אין מילה אחת שלי שאין מקורה בדברי אריזל. אז תראה איפה זה כתוב באריזל. אריזל זה כתוב בצורה אחרת לחלוטין. אריזל הוא לא מדבר בשפה שלנו. הוא מדבר, כמו זה נקרא, בקודים. לכן, יש מדרגות. בידיעת אמונה, בהגדה, בקבלה. וכל תלמיד חכם הוא מיוחד בתחום מסוים. ויש כאלה בכל. בכל מכל כל. כמו שעבר הרב קוק על המקובל, הרב שלמה ישיב. כשהוא מת, מי שהיו לו עיניים ראה עמוד אש. כלומר, כל כך היה עצום וגדול. והרב ישיב אמר לרב קוק, כל רז לא אניס לי. אין שום דבר שהוא לא יודע. אז זה תלוי, כן? כן, מכיר את הספרים. כן, הם לא ספרים חשובים. הם לא, מה נעשה?
הרב קוק כתב שצריך לחזק את הגוף בספר אורות. התקיפו אותו, הוא נותן קדושה לפוטבול, כדורגל וזה וזה. הוא תקף בכל הכיוונים. הרב חרלב כתב חוברת שלמה להגן עליו, שנקראת טובים מאורות. אבא של הרב קוק, הרב שלמה זלמן, שאל אותו, מה המקור? אומר, המקור זה אריזל. אז תפרסם. אבל באריזל זה לא כתוב בצורה כזאת. אריזל לא כותב שצריך לחזק את הגוף בשביל להיות עובדים נאמנים בארץ ישראל. אז אני אפרסם משהו מהרב קוק. עוד יותר גרוע, יגידו, אתה מסלף את הרב. אפרסם את האריזל, יגידו, אתה מסלף את האריזל. האם היה להם רוח הקודש? מדרגות ברוח הקודש. מדרגות באמונה. בכל דבר יש מדרגות. אין סוף מדרגות. אין סוף סוגים של רוח הקודש. רוח הקודש דרך הרגש. רוח הקודש מכוון לו את הרגש. רוח הקודש דרך השכל. רוח הקודש דרך הדמיון. רוח הקודש ישירות. אורות הקודש כערך ג' בסוף גילוי אליהו. גילוי אליהו כזה כזה, וגילוי אליהו פנים בפנים. בבא בתרא י"ד, מי שנחרב את המקדש, אף על פי שבטלה נבואה מן הנביאים, לא בטלה מן החכמים. החכמים הם נביאים. אומרת הגמרא תוכיח, חכם אחד אומר משהו, וחכם שני אומר אותו דבר. זה לא יכול להיות, זה לא יכול להיות. כבר ראיתם שני רבנים אומרים אותו דבר. זה לא ייתכן, אומר המהר"ל, כי כל אחד יש לו שכל אחר. שכל קדוש, שכל אלוקי, שכל אחר. הוכחה, הגמרא דוחה. הם נולדו באותו מזל. כלומר, יש להם אותו אופי נשמתי, אותו טמפרמנט אינטלקטואלי. טוב. הוכחה בית. חכם אומר משהו, אומרים לו, ורבי עקיבא אמר את זה. פה אתה לא יכול לומר, הוא ורבי עקיבא אותו דבר. הוא לומד רבי עקיבא, זנב, אפס. לא, זה נכון. אבל בנקודה הזאת, הזאת, הוא זה לרבי עקיבא. הוכחה שלישית. חכם אומר משהו, אומרים לו, הלכה למשה מסיני. פה נופלים כל התירוצים. אומרת הגמרא, אולי כסומה בערובה, כמו עיוור שהולך בערובה. זאת אומרת, חכמים אומרים הרבה דברים, במקרה יצא פה. לא, אומרת הגמרא, יאיב תמה, הוא נותן טעם סברה, הוא לא יורה אינסטינקטיבית מן המותן. אז אם הוא אומר סברה, איפה רוח הקודש? רש"י. הסברה הזאת, זה רוח הקודש שהכניס לו את הסברה הזאת. סיכום הרמב"ן, נבואה דרך חוכמה. יש לו סייעתא דשמיא, הברקת רוח הקודש דרך החוכמה שלו. גם זה רוח הקודש. הרב, שכחתי שמו, מכתפר חסידים, אמר לרב קוק, יש לכבודו רוח הקודש, אה? אמר, לא, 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 לא. קרול, הרב קרול. דרך השכל. זה לא נכון. כשיצא הספר עול התריה, אמר הרב קרול, הוא לא יכול עכשיו להסתיר. יש לו רוח הקודש. איך הוא יכול לתאר בעולת ראייה מה קורה בבית המקדש, בפנימיותו של האדם, המהלכים, הנפשיים, הרוחניים, המוסריים, שיש בתוכו דפים, עשרות דפים, איך הוא יכול לדעת את זה? אלא כמובן, כל תלמיד חכם גדול וכולו, כאילו הוא נבנה בית המקדש בזמנו. זאת אומרת, הרב קוק,
הוא לא מדבר על בית המקדש, הוא בבית המקדש, הוא שם. אז יש לו רוח הקודש. אפשר לקבל עוד פעם את הספר הזה. הרמח"ל לא רוח הקודש. הוא מתאר באגרות לרבו, הרב ישעיהו בסן, עיין אגרות הרמח"ל, איך זה קורה לו בדיוק. הוא מתאר. וגם הרב קוק מתאר איך יש לו רוח הקודש. עמוד קוף סמך ה. הוא לא אומר אני, נו, ברור, אבל מובן מאליו. כל פעם, עמוד קוף סמך ה, כל פעם שהלב דופק דפיקה רוחנית באמת, כל פעם שרעיון חדש וצילי נולד, הרינו מקשיבים כמו כל מלאך השם דופק, נוקש על דלתי נשמתנו, מבקש נפתח לו את פתחנו, למען יופיע אלינו בכליל הדרו, גילוי מלאכים. וכל מה שנפגשהו ברוח יותר משוחרה, בלב יותר טהור, ברגש יותר איתן ונערץ, בחשק יותר פנימי ורציני, להבת היותר נשגב ויותר מכובד ומרומם, ככה המון נשמות. יש גילוי מלאכים, יש גילויי נשמות. גילויי נשמות זה יותר גדול מגילויי מלאכים. הרמח"ל אומר, גילויי מלאכים מלאכים, אליהו הנביא לימד אותי איך לזכות לגילויי נשמות. נשמות מוצלות אלינו יופיעו, יופיע ויזריח בנוגהו את חשקתנו. יום אחד שאלתי תלמיד חכם, שפעם היה מדריך שלי בבני עקיבא, אחר כך היה תלמיד חכם, עכשיו הוא תלמיד חכם גדול מאוד, מה זה, הגאון מווילנה כותב, יעקב אבינו אמר לי, הוא אמר לי, אתה לא מבין עברית? אתה לא מבין עברית. ומי שאנו, ומסענו ומתננו עם העולם הרוחני, האובייקטיבי, זה לא הזיות, פסיכולוגי סובייקטיבי, אובייקטיבי, ילך, הלוך, ויתקדש, והיחסים ילכו ויתחזקו, ההרגל יפעל עלינו, ליישב דעתנו במנוחה ובסביבות הדעת, וכישרון ההופעה, גילויי מלאכים, גילויי נשמות, הופעה. הופעה זה בין רוח הקודש לנבואה. כישרון ההופעה, השריד מגדולת הוד הנבואה, יחל לפעם אותנו, ויביא לנו בכנפיו מרפא. אחר כך הוא דן, איך אתה יודע, שזה לא הזיות, בסדר, בסדר. אחר כך, בפרק הבא, הוא אומר, גמרנו את היצירה, נפסקה אצלנו באמצע, התאיף עיניך ובו בינינו, אף לא הקרוב, ומרומים עלה, ונפשנו נדהמה, אוי ובוי, אין לי כבר. מתחלפים בנו המצבים, גבורה ורפיון נפגשו, גילוי מלאכים, עליון, נשגב, גילוי נשמות, הופעה, נפסק, אוי, חורבן, ריק, עצוב, וזה מתחלף. אז יש מדרגות ברוח הקודש. אז אם אתה מדבר על רוח הקודש, במובן שיודע לכוון הלכה, זה משהו אחד, או דרך השכל, או דרך הקודש. שמשון, ותחל רוח השם לפעמו, בן צורה בן השתאול, חז"ל, שרוח הקודש התחילה לפעם בו, כפעמון. רוח הקודש, איך להציל את עם ישראל? כתוב על השופטים, ויהי רוח השם על אליהו, על יפתח רוח השם על שמשון ארבע פעמים.
רדק אורלבג. רוח השם של גבורה, לשם התרגום. רוח גבורתה מקודם השם. רוח השם שמתגלה בגבורה. זה גם רוח השם. ספר אורות עמוד א', רוח הקודש של כלל ישראל. אפשר לקבל ספר אורות. רוח הקודש של כלל ישראל, כולל היהודים הפשוטים. ומה אומר רוח הקודש של כלל ישראל? קח את המזוודה שלך ותעלה לארץ. אגב, גם פה הוא אומר, בסעיף ב', על ידי התרחקות מהכרת הרזים בהכרה של קדושת ארץ ישראל בצורה מטושטשת. על ידי התנקרות אל סוד השם, נעשות הסגולות העליונות של עמק החיים האלוקיים. אם לא, אתה לא יכול להבין. ארץ ישראל אינה קניין חיצוני, חטיבה עצמותית. אי אפשר להבין, לעמוד על התוכן של סגולת קדושת ארץ ישראל בשום משכלה רציונלית, כי אם ברוח השם אשר על האומה כולה. האומה כולה זכתה לרוח השם במובן הזה, שקח את המזוודה ועלה לרוח השם שלא היה 2000 שנה, ועכשיו רוח השם הזה הופיע. פלא. אז יש כל מיני רוח השם, יש כל מיני רוח הקודש. רוח הקודש דרך גבורה, החשמונאים, השופטים, וכן הלאה. וכמובן, יש גם הזיות. אחד למד חברותה עם הבחור, עם בן אדם, הבחור, בן אדם, משוק מחנה יהודה, למדו חברותה. פתאום הבן אדם הזה ידע עליו דברים. בתיק שלך יש זה. אתמול דיברת עם אשתך ככה. שלשום, רץ לרב ציוד, אמר לו, הנבואה חזרה. ביטל. אבל זה המשיך. רץ לרב ציוד, ראו שהוא מוטרד. בבקשה. כך נייר, תרשום מה שהוא אומר. חזר, אמר רב ציוד, אין פה. לא תורה, לא עם ישראל, לא ארץ ישראל. זה לא נבואה. אדם יש לו, אני יודע מה, כל מיני חלומות והזיות ודברים, תופעות מוזרות. נכון להיות. רוח רעה, קסם, שידים, אני לא יודע מה. כל מיני דברים. משונים יש. בא אדם ישב מול הגאון מווילנה, אמר, אתמול למדת תורה. ישב פה רבי שמעון בר יוחאי, ישב פה אריזל. פניו חיברו, הבינו שזה נכון. הסתכל עליו, אמר, רוח חתומה. נשום דבר. רוח חתומה. אל תשאלו אותי מה זה רוח חתומה. אני לא יודע מה זה רוח הקודש, או מה זה רוח חתומה. לא יודע. רוח חתומה. זה לא אומר כלום. פעם היה בווילנה דיבוק. דיבוק, דיבוק. והיה רעש בחוץ. הגאון מווילנה למד עם תריסים מוגפים לאור הנר, עם הרגליים בקערת מים קרים, לא לרדם. שמע רעש בחוץ וזה, אולי פיקוח נפש, הרים את התריס, הסתכל. אמר לו הדיווק, אליהו, אתה אליהו, רוצה לדעת מה אומרים עליך בשמיים? סגר את התריס, ביטול תורה. זה לא מעניין אותו, זה הדיווק הזה, הדיווק הזה. ביטול תורה וזה. אז יכול להיות. אני לא פגשתי אנשים עם כוחות על-טבעיים. אף אחד לא פגש. כל המחקרים לא הוכיחו כלום. היה לבני אדם
הייתה לו בת. פתאום התחילה לדבר לטינית. איזה משפחה ספרדית במצרים. לטינית. זה דיבוק. הלכו לרמב״ם, ממש הכתובת, כן? בשביל דיבוק. אמרו, יש לה דיבוק. תרשמו מה שהיא אומרת. רשמו. הרמב״ם לא יודע לטינית. מי שיודע מה כתבו פה, חתיכות משפטים ומילים מספר תהילים. אמר הגאון מווילנה, אמר הרמב״ם, גר אצלכם בבית פעם איזה כומר נוצרי? כן, כן, הזכרנו לו חדר. ו? היה מתהלך בפרוסדור ומדקלם תהילים בעל פה, בלטינית. אז הבת שלכם, זה נקלט במוח, עכשיו יש לה דלקת מוח, וזה יוצא החוצה. ואני מאמין לסיפור הזה? לא. אבל זה כתוב בספרים. אז למה אני מספר? ידוע. גם אם זה לא היה, זה יכול להיות. זה מתאים. זה מתאים. לכן, יש כל מיני מדרגות. אז יש רוח הקודש של כנסת ישראל, של עם ישראל, של דחיפה פנימית אדירה לחזור לארץ הזאת. זה מקום חיינו, הארץ הזאת. לכן אם שואלים, היה להם רוח הקודש, אין רוח הקודש. תלוי באיזה רוח הקודש אתה מדבר. מדרגות ברוח הקודש. מה המקור של כיפה? כתוב בפירוש. ויצא יעקב מבאר שבע, וכי יעלה על הדעת שיעקב אבינו היה בלי כיפה. נו באמת. כופר, אפיקורוס, מושחת אחד. זה מוזכר בגמרא. שבת קופנון וב. שאמרו על הילד הזה, הוא יהיה גנב. מה לעשות, אמרו חמים, שחסר ראשו. אז אמא שלו אומרת, חסר ראשך, חסר ראשך, יום אחד נפל לו, כדי שיהיה לך אימת שמיים. נפלה לו הכיפה, הגנב. כלומר, הכיפה זה בשביל יראת שמיים. נקודה. למה אני יראת שמיים? אני חסה את הראש, יראת שמיים. אבל האמת היא, זה לא נפסק. ברור בשולחן ערוך צריך כיפה כל היום. כדי לומר ברכות, כן. גם הרימה. אבל הפוסקים האחרונים חייבו. התז יש לו אפילו חידוש. הוא אומר חוקות הגויים. כל הגויים הולכים עם כיפה, אתה הולך בלי כיפה, אתה מתנהג כמו גוי. זה חידוש. לכן, כל היהודים ירי שם, הם הולכים עם כיפה. צריך ללכת עם כיפה. לפי הגמרא, יראת שמיים. לפי הרמב״ם, הלכות דעות פרק. צניעות. אדם צנוע, לא יגלה טפח מגופו או מראשו. אסור לגלות טפח. הנה פה יש לי פחות מטפח, גם פה פחות מטפח. צריך כיפה שלא מותירה החוצה טפח. זה לא מחלוקת. צניעות, יראת שמיים, הדברים קשורים. בשעת הדחק כתוב, יש הוכחה של רבי שלמה קלוגר, הוכחה שלמה, סעיף א', שרוחב יד זה מספיק. כי אדם הוא במדבר, אין לו כיפה, ישים את היד. לא, היד זה חלק מן הגוף. אבל אם זה לא היה חלק מן הגוף, היה מספיק. טוב, זה בשעת הדחק. אין ברירה. אבל באופן כללי, הפוסקים אמרו, כיוון שצריך כיסוי ראש, צריך כיסוי רוב הראש. רוב הראש, הכוונה, רוב המקום שיש שיער. או שהיה שיער פעם, לפני שהוא נעשה כירח וזקן.
יש שמקילים בתנאי שרואים מכל צדים, לא רואים איפה ירד שמיים, איפה צניעות. האופנה החדשה לשים כיפה כזאת, אין לזה שום מקור, שום כלום. לא שזה כיסוי לא מספיק, אין לזה בכלל גדר של כיסוי, מציאות של כיסוי. זה לא כיסוי, זה לא מכסה כלום. כיפה כזאת, זה מכסה, קצת יותר קטן, זה מכסה. אבל אם זה כזה קטן, אין לזה חלות, או במפתא ליטאי חליס, אין לזה חלות של כיסוי. זה שום דבר, הדבר הזה. זה כאילו גילוי ראש. לכן צריך להתחיל הכיפה שמכסה רוב הראש. חומרה כל הראש. כולה נראית מכל צד. איפה כתוב מה המקור של כיפה סרוגה? הרי לא כתוב כיפה סרוגה. תמיד הייתה כיפה שחורה. חרדים, כיפה שחורה. ציונות דתית, מפלגה, כיפה סרוגה. לאומים דתיים אינטלקטואליים, כיפה שחורה סרוגה. ככה הוא לא מפגין, אי אפשר לדעת מרחוק. אבל איפה כתוב כיפה סרוגה? הנוער בארץ שלנו התבייש ללכת עם כיפה שחורה, כי זה מזהה אותו עם החרדי. אז הלכו עם קסקט, או עם ברט, או בקיבוץ עם כובע טמבל. טמבל זה מילה ערבית. היו פה בארץ נוצרים, טמפלרים, והם להם כובע כזה, טמפל. אבל ערבים לא יודעים לומר בית. פה, טמפל. אז פה, הם אומרים ב. לכן זה נהפך לכובע טמבל. במקור, טמפל. טמפל, טמפלרים, זה יותר טמפל. הקיצור, יום אחד, הרב נריה ראה אישה מדרום אמריקה, סורגת כיפה סרוגה, כי שם זה אופנה כזה, כובעים סרוגים מכל הכיוונים. אמר, זה! וכן היה. ומאז כולם הולכים עם כיפה סרוגה. אף על פי שבאמת אין נפקא מינה, עיקר לכסות את הראש, ככה או ככה, לא חשוב. עשיתי ניסוי פעם. הלכתי חצי שנה עם כיפה שחורה מכתיפה. ראיתי מתלחשים מסביבי. עליו עליו משבר. שום משבר, מה זה? שידעו שזה לא משנה איזה כיפה, כיפה כזאת, כיפה אחרת, מה זה חשוב? כיפה סרוגה, כיפה. למה אני הולך עם כיפה סרוגה? שאלות של עיתונאים, איזה כדוחפים את האף. איזה מנסרים בראש, כי כל החיילים הדתיים, או כמעט כולם, שנהרגים בצהל, יש להם כיפה כזאת. לכן גם אני הולך עם כיפה כזאת. זה הכיפה של הנהרגים בצבא. אז יש לזה ערך, כמו שדגל ישראל, הרב סולובייצ'י כתב שיש לו קדושה של שפיכות הדמים בשביל דגל ישראל. זה חידוש. עכשיו השאלה המרכזית היא, האם משה רבינו הלך עם שטריימל או עם ספודיק? שטריימל, ספודיק. זאת השאלה החשובה. אז אחד מגדולי הדור הוכיח שהיה לו כיפה ולא ספודיק. הו-הו, הרב מרדכי ציון, שיגיד לו את ההוכחה. כן, כתוב בתורה, שהמשכן היה בנוי על עשר רמות, וכתוב בגמרא במסכת ברכות,
בשן, אז הוא קפץ, והוא היה 10 עמוד בעצמו, היה גרזן 10 עמוד, והוא קפץ 10 עמוד. אז רואים שהוא היה 10 עמוד, והמשכן היה 10 עמוד. אז אם הוא היה נכנס בתוך המשכן, אז הוא צריך להיות בדיוק אותו גובה כמו המשכן. אחרת, אם זה יותר מדי גבוה, אז הוא לא יכול להיכנס. אז ספדיק זה יותר מדי, אז זה צריך להיות שטרנק. אבל איזה סוג של שטרנק? יש שטרנק גבוה, יש שטרנק יותר שטוח. אז יש רק אחד של כל החסידיות, שהחור עם שטרנק כזה שטוח, זה חסידי סאפ. אז זה סימן שהוא היה חסידי סאפ. אבל יש אומרים שאולי הוא היה כיפה סוגה, הוא נכנס כי זה עוד דבר. אז אמרתי פעם מישהו אמר לי את זה, אבל הוא לא היה אף פעם בארץ ישראל, אז הוא לא היה ציוני. זה הוכחה חזקה שאי אפשר להתווכח איתה. טוב. בסדר, עד כאן.